התורה הקדושה אומרת, אם בחוקותיי, אם אתם רוצים ללכת בחוקותיי, שתשמרו את החוק הזה, את החוק הזה זה לאו דווקא את החוק של המדינה, או את החוק שתדעו את המסגרת שלך, שתדע את המסגרת של המשכורת שלך, שתדע את המסגרת של המעמד שלך, שתדע את המסגרת של החיוב שלך בבית, שתדעי את המסגרת של הבית, מה צריכה לעשות בבית, שתדע ילד את המסגרת של הבית ספר, זה בחוקותיי. את החוק שתדע לשמור את החוק ולא תפרום את הכבוד, ולא תפרום את המסגרת שלך.